רצון ואבינו שבשמיים, שהבאנו ללמוד זה לידי המעשה, לידי מידות ישרות ולידי ידיעת התורה. זה שיעור מאוד מאוד יסודי, כדאי להקשיב בו טוב. מי שתהיה לו הזכות יכול גם לכתוב את זה. מה שאמרו שאין כותבים ובאמת לא כותבים בכל המועד, זולה דבר העבד, וכבר אלא רבנו כף החיים, בכף החיים סופר בכף החיים, שאין לך דבר העבד יותר מחידושי תורה, וזה באמת חידושים גדולים ונוראים שלא שמעת המאזן, מפי איש האלוקים מוציא נקדישא, עמוד הדינאור רבי נחמן הקדוש, וזה זכות, ומה שנספיק תהיה ברכה. התורה במילים שלה לא ארוכה, תורה קפה, בירור כוח המדמה, מעניין לעניין באותו עניין, המשך הנקודה של הבוקר, רק בעומקים יותר גדולים, זה הכרת הנפש לפרטים יותר פנימיים, ולהבדיל למה הדבר דומה, אדם שקונה איזה מוצר חשמלי, בנוהג שבעולם, במקום נורמלי, מקום מן היישוב, אז לפני שפותחים את המוצר החשמלי החדש, יש חוברת הדרכה, והיא באה בשתיים או שלוש שפות, אז לומדים אותה. לומדים אותה טוב, ואז מכירים קודם כל את הפונקציות שבמוצר, קנית את המכונת כביסה. במקום לנחש ולהמר, לומדים את המכונה, ואז גם אפשר ליהנות מהפונקציות שלה, לשמור על איכות ואורך ימיה ואריכות חייה, גם לראות ברכה ותוצאות טובות. אותו דבר הנפש של האדם. אם אדם יזכה ללמוד את הנפש שלו, גם לו במעט, אבל ללמוד נכון על הנפש שלו, א', הוא לא יעשה טעויות, ואדם שלא עושה טעויות הוא אדם שמח, אדם שלא עושה טעויות לא נוצרים אצלו משקעים, נחסכים אלפי אבני נגף מהדרך, זה האנשים שהאנרגיה החיובית שלהם היא תמיד חיובית, המקיף שלהם תמיד חיובי, הפנימי שלהם תמיד טהור, והמציאות שלהם תמיד בהשראה נכונה. ולכן איפה שהם שמים יד מתברך, הם אנשים ממותנים וממוזגים נכון, מאוזנים, המערכות שלהם מאוזנות, ויש ברכה בעמלם. וזה דבר שאני לא חושב שכדאי לפספס. הקדמתי, אלו דברים עמוקים, אבל לפחות נתחיל. אם נספיק חצי אות או חמש אותיות, שזה כל התורה הזאת, תהיה ברכה בעזרת השם. המעט שנספיק שיתקיים בנו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. כי צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה. טבע של האדם שנמשך אחר כוח המדמה, שזה כלל הדמיונות שעוברים על כל אחד. מה זה מדמה? שתי דברים. א', כל צדיק, כל חסיד גדול וקדוש בעם ישראל, קרא ליצר הרע איך שקרא לו. בגמרא קראו לו שבע שמות. יש קראו לו יצר, יש קראו לו ערל, יש קראו לו טמא, יש קראו לו בעל דבר, יש קראו לו סמך מם, יש קראו לו שטן. רבי נחמן
קרא לי יצר הרע מדמי. כשאתם רואים ברבי נחמן מדמי, זה כוונה יצר הרע. זה הכינוי שהוא נתן לו. מה זה מדמי? אז כבר הקדמנו, מי שנמצא איתנו מדי שבת, בשיעור של שבת בבוקר, של שיעור התניא, למדנו שמה כבר כמה פעמים, בשנה שעברה, על מבנה נפש היסודית, שהיא נפש החיונית, נפש הבהמית. עכשיו נתבהר בעזרת השם יתברך, שנפש היסודית, שהיא נקראת הבהמית, נקראת חיונית, יש לה כמה חלקים. חלק הפחות שלה, התחתון שלה, נקרא נפש, כמו בניין עם ארבע קומות. נפש יסודית הדוממת. יד הבא. נפש יסודית הדוממת. מעל זה נפש יסודית הצומחת. מעל זה נפש יסודית החיה. מעל זה המשכלת, נפש יסודית המשכלת שהיא המדברת. שכלית. נפש יסודית הדוממת נדמת בעינינו כמו קומת מרתף. קומת מרתף, קוראים לזה בעולם קומה טכנית או חדר מכונות, והכל נכון. שם נמצאים כל המאורעות שאדם חווה. הצלחות וכישלונות, הכל נמצא שם. כל החוויות החיוביות והשליליות שאדם חווה, מיום היוולדו, נמצאים שם. ולא רק זה, גם החוויות שאדם עבר, אפילו בהיריון של אמא שלו. כל מיני סיטואציות, הכל נמצא עמוק עמוק שם. האדם שבא לעשות תשובה שלמה, הוא מבקש באמת לתקן את נפשו לאורך ולרוחב, כדי שלא להתבייש ביום הדין הגדול לפני השם יתברך, חייב. בפרק מסוים בחיים, לגשת לאיש אמת שידיו רב לו, שבקי מאוד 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 בחלקי התורה בכלל, ובמבואות שבנפש בפרט, וזה לא הרבה, לא הרבה יש כאלו היום, רוב מי שהיה בזה מעוונות כבר נפטר, המעט שיש צריך להתפלל עליהם הרבה, כי אנחנו צריכים אותם כמו אוויר לנשימה, ושהוא יעזור לו לעשות סדר בחיים, איך הוא מנקה עם פטיש ויזמל, את כל החלקים שצריך לתקן. אדם חווה לפני 20 שנה איזושהי חוויה, טראומה, להבדיל הצלחה גדולה, או איזה כישלון גדול, איזה אלבון, חלילה איזה נפילה, איזה חטא, איזה טעות, איזה עוון. תגיד, זה היה מזמן. במקום שם, זה חי. ובמחילה מהכבוד, גם צועה יבשה, אם תרתיח אותה חצי דקה על הסיר, היא תעלה ריח מסריח. והיא תחזור להיות טריה כמו לפני, במחילה גמורה. אבל ככה זה נראה שם. לכן מי שלא עבד הרבה לתקן את הנפש נכון, זה קומה מחניקה מאוד. הנפקה מינה כל עוד ששם לא מתוקן, אפשר לחלום הרבה חלומות בלילה וביום, בשינה ובעירנות, לקטוף איזו השגה או להגיע איזו מדרגה. שערים סתומים. כל שער הוא לא שער, הוא קיר. אז אתה ממשיך להתגלגל, כמו רוב העולם, בנפש דעשייה, בתחתית הנפש דעשייה, יום יותר, יום פחות, אבל מתקדם משם, קשה מאוד להאמין שכן. מתי כן אחרי שאדם משחרר את המקומות האלו, הוא מתעלה ומתקדש, ואז הוא יכול להתחיל להיכנס למקומות יפים. מעל זה, נפש היא יסודית הצומחת, שם יש, שם שורש כל המידות, הטובות
והרעות. למשל, אין איסור בתורה להיות קמצן. קמצן או פזרן זה לא מצווה או עבירה, זה מידה, אבל היא בסיס לקיום כל המצוות. למשל, כעס זה איסור על דרך המוסר, זה לא איסור דאורייתא, אין בדרג מצוות איסור לא לכעוס, זה איסור על דרך המוסר, מראש הוא מזיק מאוד, והדאורייתא זה לא איסור, זה מידה כעס. שלווה זה מידה. עין טובה או עין צרה, זה לא איסור או מצווה, אבל זה מידה שהיא בסיס לכל המצוות. כלומר, המידות הטובות הן בסיס לכל המצוות, והמידות הרעות הן בסיס לכל העבירות. אבל המידות הטובות הרעות הן לא מצווה עבירה, הן בסיס לכל המצוות. מעל זה, אז המידות הטובות והרעות מושרשות בנפש יסודית הצמחת. מעל זה נפש יסודית החיה, שמה מושרש כל תרי"ג מצוות, רמ"ח מצוות עשה, ממשיכים או לרמ"ח איברים של אדם, שסה מצוות לא תעשה, ממשיכים או לשסה גידים של אדם. מלבד זה, מובנה שמה 70 כוחות שבנפש. מה זה 70 כוחות? עמד עליהם אדוננו הרמב״ם בשמונה פרקים, רבן אורי בית חיים שרלון פרק בית, הגרא לספר איוב, רבי פנחס אליהו מווילנה, ספר הברית ועוד. למשל עכשיו אדם שותה משקה, אדם אוכל מאכל, יש כוח שמקבל את המאכל, אחר כך יש כוח נוסף שמעכל את המאכל, ויש כוח שמחלק את המאכל, זה ילך המוח. וזה ללב, וזה לאיברים, וזה לכבד, וזה פסולת. במה שצריך פסולת יש כוח הדוחה. כוח הדוחה מעורר את האדם, צריך להנקבע והולך לשירותים. במחילה מהכבוד ככה יש 70 כוחות בנפש. אחד מהכוחות, כוח, אני חושב 39, נקרא כוח המדמה. אפשר לדבר בכוח הזה הרבה הרבה ימים ושבועות. הוא כוח עדין מאוד, הוא כוח שמוליך את האדם בכל שלב, בכל חלק בחיים. הוא מלווה המון המון חלקים אצל האדם, והוא נקודה מרכזית בחיי האדם. אם אדם זכה לזכך את הכוח הזה, לטהר ולקדש אותו, נכון ובאמת, יכול להגיע עד מראי הנבואה ולכל המדרגות והמבואות של רוח הקודש, ולא יימנע ממנו להגיע לשום מדרגה. ומי לנו גדול מרבן של נביא משה רבנו, שהוא היה זה שהכי זיכך בעולם את הכוח הזה, ולא היה מי שהגיע למדרגות כמו שלו. אנחנו עדיין בתוך יום שאושפיזין דמשה רבנו, זה הכי מתאים בעולם להביא את הדוגמה למשה רבנו. ויהי שם עם אדוני 40 יום, 40 לילה, בין מסך מבדיל, אין חציצה ומחיצה בינו ובין השכינה. דיבר אדוני עם משה, פנים אל פנים קשה לדבר, יש שנראהו. ועוד, ועוד כעצה בזה, וכן על זה הדרך, מדרגות נשגבות, שאין כל בירה לו תשורם. וזה דבר מאוד מאוד עדין. מאידך, צד שני של הכוח המדמה, אם אדם לא זיכך אותו, זה הבסיס והמקור לכל העבירות שבעולם. מה הכי פשוט מלקחת דוגמה? מסך. מה זה מסך? תעתוע דמיון. מה זה סרט? תעתוע דמיון. אתה תעלה על הדעת, אתה יכול להתקרב למישהו במסך? ראית איזה שחקן על המסך, איזה דמות. אתה יכול ללחוץ לו יד? אה?
אתה יכול לתת לו איזה בעיטה ברגל? מה אתה יכול לעשות לו? כלום. מה, בשביל תעתוע הדמיון, אנשים ייקשלו בקרת? ייקשלו ביסורי דאורייתא החמורים? מה, בשביל תעתוע הדמיון חלילה יתפרק בית? אתם רואים שכן? שאלפי בתים יתפרקו בעם ישראל, בשביל תעתוע הדמיון. כלומר, ראינו כאן כוח מאוד קיצוני. ועל אחד מהשלבים המרכזיים בתשובה של האדם, בתיקון הנפש לאורך ולרוחב, זה בירור ותיקון כוח המדמה. זה כוח מאוד קדוש. בפוטנציאל, איך כתוב שם? וביד הנביאים, הדמה. הדמה לשון מדמה. דרך הכוח הזה גם באה עלייה בעולמות העליונים, והלאה והלאה. אבל מי שהכוח הזה לא מבורר אצלו, הוא מקור ושורש לכל הרעות. וזו הסיבה שנופלים אנשים חדשים לבקרים בכל מיני עניינים. עניינים של קדושה, בגלל שהכוח הזה מאוד מאוד עכור אצלם. לא מתוקן כלל. דרך אגב, אם הייתי כותב את ההערה הבאה, הייתי אומר בהערת שוליים, אבל הייתי מוותר עליה. דרך אגב, קניין לחיים. יש דברים שהם בשום אופן לא יבואו מעליהם. להבדיל. דרכו של עולם, שאדם שנפטר לבית עולמו, הבנים שלו יורשים. מה הם יכולים לרשת? מכונית, בית, בגדים, אולי אם היה איזה עסק, או חנות, איזה חשבון, או כמה שקלים, זה מה שיש לרשת, מה יש לרשת? זהו. אבל, יש דברים שבלי עבודה, בעבודה פיזית קשה, זה לא יבוא. מחילה. יש דברים שמי שיסמוך על הנס, אמורים אצלנו יאכל קש. כי לא יבוא לו הנס. שלא ייחל לנס, כי לא יבוא הנס הזה. נגמר הדור הזה, שיבוא אליהו הנביא בלילה וילמד כל התורה. אין את הדברים האלו. היה אחד בעולם, שזכה שבא אליו מלאך גבריאל, ולמד ל-70 לשון, זה היה יוסף הצדיק. צריך להיות יוסף הצדיק, בתנאים של יוסף הצדיק, במצרים, עם 13 שנה של ניסיונות שהמוות סוכריה לידם, ועם רקע של יתמות קשה, עם רקע של התנכלויות ועוינות אכזרית, עם רקע של ביזיונות והשפלות בלי סוף למחביר, ועם רקע של התגברות כל יום, כל רגע, כל שנייה על כל היצרים, ובהצטרף, שזה דורות הראשונים, שסוג נשמות היו סוג נשמות אחרות לגמרי לגמרי ממה שיש בדורות שלנו. ואז מילה זה תראי בכלל. גרגיר חול שלהם היה יותר מכל כדור הארץ שלנו. לא בחול, בנשמות. קמצוץ של איזה הערה שנשמה דאז יותר מכל הנשמות ביחד שנמצאות היום בעולם. כמו שתשים יהלום של מיליון דולר ליד מטבע של 10 שקל. מטבע שעשר שקל הוא לא מבוטל, אבל כמה מקום הוא תופס ליד יהלום של מיליון דולר. כל הדור שלנו עם כל מה שבתוכו, הלוואי נחשוב כמו 10 שקל עד מה שהיה שם. אז צריך כל השבע שמונה תנאים שהזכרתי, בשביל אולי, כולי ואולי. לכן משתלם לאדם וכדאי לאדם להיכנס לממד של העבודה הפנימית הזו. וזו עבודה שתעשה לאדם הרבה סדר בחיים. השאלה מה זה ואיך עושים את זה? אז בראשית הדברים צריך להבין את הדברים מבפנים. עכשיו אחרי ההקדמה הזאת אני אקרא את לשונו הקדושה, וכמו שביאר אותה אדמו"ר מהראש, גם אדמו"ר מהראש זה חצי כברכה, ביאר מאוד יפה, אבל כמה שהוא ביאר יפה, הוא יותר סתם מאשר פתח. הוא סתם כאן הרבה הרבה משפטים שצריך הרבה סייעתא דשמיא לזהות.
צריך הרבה הרבה סייעתא דשמיא לזהות. אז טבע האדם שנמשך אחר כוח המדמה. תראה בן אדם שרוצים לפרסם על איזה הצגה. מרגש, הדמעות, מרגיש, זה כל מיני... השפה של העולם. שנמשך, למה כתב האדם שנמשך אחר כוח המדמה. שזה כלל הדמיונות שעוברים על כל אחד. מאיפה באו הדמיונות האלו אבל? שהתאהבו מעוונותיו המרובים. זה המקור של הדמיונות. למי שלא זיכך. ככל שהאדם חוטא יותר, פעם במחשבות לא טובות, לא מקפיד מספיק על טהרת המחשבה. זה גם אישה צריכה להקפיד, וכלו החומר איש. חייב להקפיד שמחשבה תהיה כמו כסף טהור. מבריק, בוהק, נוצץ. מבריק, בוהק, נוצץ. אסור שיכנס שום שטות במחשבה. שום דמות מיותרת, שום מקום לשטות, כלום כלום. כלי להשראת שכינה זה המחשבה. אחד מהסגולות לזה, שאף פעם לא ילדם שעה פנויה. כל רגע פנוי ננצל אותו. לתורה, תפילה, עבודה, סיכוי רבים, עשיית קודש, אבל כל שנייה מנוצלת. אני חושב שאחד מסודות ההצלחה של אבא שלי, המנוח הקדוש האהוב והנערץ רבי יורם מיכאל, אמר רג'ה לזכותו הגן עלינו, בכל מה שעשה, עכשיו אף פעם לא לו זמן פנוי. פעם ראיתי בעל שם טוב, אולי אבא אמר לי את זה בשם בעל שם טוב, שזמן אף פעם אין, זמן צריך לייצר. אף פעם אין זמן, אסור שיהיה לי יהודי זמן. יהודי שיש לו זמן זה לא טוב. וככל שאדם חוטא יותר, כלומר לא נזהר מחשבה טהורה, לא נזהר מספיק בקדושה, לא נזהר בשמירת העיניים, טהרת הלב, טהרת הנפש. נכנס בו מדמה שהוא הדמיון. ככל שחוטא יותר, נכנס בו יותר כוח המדמה, וזה הורס לו את כל החיים. כי כל מה שאדם סובל בעולם הזה, רק מחמת כוח המדמה שהוא הדמיון. שהמקור של כוח המדמה בנפש, זה כוח הבעמיות שנמצא אצל האדם מצד גופו העכור. וככל שהגוף נהיה עכור יותר, מה זה עכור? משוקע בתאוות יותר, בחומר יותר. אפשר, צריך אכילה, אי אפשר בלי אכילה ושתייה. חייב אישה, חייב פרנסה. אבל לא צריך להתהולל אחרי זה. אוכלים, מה שיש, מה שמזדמן, ברכה, מה שהביא הקדוש ברוך הוא מצוין. עם מלח, בלי מלח, עם לימון, בלי, לא משנה. מה הגיע לידינו ברכה, זהו. לא צריך לעשות מזה עניין. לא עושה מזה פולחן. וכן כל דבר של חומר. ככל שאדם מתאחר בגופו, עד העביות וגשמיות ועוונות, עביות, גשמיות ועוונות, עביות זה ריבוי החומר וגשמיות. אין צורך להסביר ועוונות. כן מתאבס לכוח הבעמיות. שמשם נמשך לאדם הדמיון. עד שרוב רובן של בני העולם מונחים בדמיון גדול מאוד. ברוכים הבאים כבוד הרב. הנה אפשר כאן כבוד הרב. בכבוד. בכבוד הרב. תמיד חכם. בכבוד הרב. עד שרוב רובן של בני העולם מונחים בדמיון גדול מאוד. וזה מה שמענו אותם בכל מיני עינויים. זה המקור של כל היסורים של העולם. ואני אומר לכם, עם יד על הלב, מילה בסלע. יותר מ-95% מהיסורים שסובלים בני אדם, נמצא במשפט הזה. אפשר עכשיו לדבר שבוע שלם, רק על המשפט הזה. תיקחו, ניתן גרגיר אחד, לא מאלף, ממיליון. מילה שאומרת הכל. חרדות. בוא ניקח לפני 30 שנה, לפני 20 שנה והיום. לפני 30 שנה אמרת חרדות, כמעט אף אחד לא יודע מה אתה מדבר.
מי שכבר הכיר אחד לאלף, אמר אולי הלם קרב. בר מינן. לא הכירו מעבר לזה כלום. כמעט לא הכירו. לפני 20 שנה היה כמה סדקים. היום אני מתבייש לדבר, אבל יותר מ-60% מהאוכלוסייה יש להם נגיעה בזה. אולי מייתי שאמרתי 60, אני מתבייש להגיד 90. אבל הוא מוצא כל אדם שני, שלישי, יש לו יד ושם בזה. וזה בני אדם עושים לעצמם. למלא כבוד האדם, יכלתי לחשוף דברים עכשיו, מה שאני יודע, מה שדברים ש... הייתי מעורה בהם, בכל מיני סיטואציות. עסקים שהתפרקו, עסקים שקרסו, בתים שקרסו, בתים שהתפרקו. גם עד מצבים של בר מן הנפח החיים, שהמקור שלהם זה דמיון הפרוע. זה מדויק, רבותיי, בתכלית הדיוק, שאין יותר מדויק ממנו. כמה זה חשוב להיות בעל תורה, בעל שכל ישר וריאלי ונקי. מאוד מאוד נקי. כמה זה חשוב. וזה מחבר אותנו עוד פעם שיעור של הבוקר, על קו ברור של דרך תורה, דרך של חיים, דרך של קדושה שלא משתמעת לשתי פנים. כמו שאי אפשר להתבלבל ביום ובלילה, כל אחד שרואה שמש יודע זה יום, ואף אחד לא יראה שמש בשתיים בצהריים, יגיד עכשיו 22:00, כי רואים שמש, והשמש מדברת בעד עצמה, ואי אפשר להחביא את השמש. אי אפשר להחביא את השמש. ככה גם הדבר הזה. זה מקור ושורש של רוב ככל המשברים שעוברים לאדם. לפעמים נוצרים מחלוקות קשות. עד קרע במשפחות וקרע בחיים מדמיון. כי הוא רואה אותי ולא אמר לי שלום. הוא לא חייך אליי. אני לא יודע מה אחרים, אני יודע בעצמי, לפעמים אני טרוד במשהו, אני מסתכל באדם, אני לא רואה אותו. כי העין שלי, אני לא צבוע, באמת לא ראיתי אותו. כמוך במקום אחר לגמרי. תגיד מה הוא לבש, ואיזה פפיון היה לו בנעל, ואיזה פפיון היה לו בשכל. איפה אני? אם הרואים אותי צריך להסתכל על המקומות האלו. מה פתאום? שטויות, נקעים בתים, נשברים בתים, מפלים לוויכוחים בין בין זוגות, ויכוחים קשים. חצי מתיקים בבית הדין, רק השאלה מדמיון. הרב, אתה ספר עד עדיינה? אתה ספר עד עדיינה? בבית הדין אתה, נכון? נכון? אני צודק כמו שאמרתי? הנה עדות מבית הדין. אני לא אגיד 100%, אבל גם אלו שנפלו במבואות אפלים, שתיכנס לעומק, אתה תראה שזה המקור. גם אלו שנפלו במבואות אפלים, כי הוא נחשף לאינטרנט, לתמונה. מה זה? עוד פעם זה דמיון. התחיל לערוך זה כנגד זה, פתאום התחיל לעשות השוואות. אבל זה אסור להגיע למקום הזה. זה מוסר נוקב לכל איש. אבל כפול ומכופל לכל אישה. כפול ומכופל. אחרי השם יזיק הזוג להקים בית, צריך שביניהם יהיה נאמנות מושלמת. נאמנות לא של 100, של 1,000%. אישה צריכה להיות זמינה לבעלה תמיד, שאף פעם לא תקלה. כמובן, להציב את הטעם הטוב, שלא לאבד אותו, להיות בהמות. אבל מצד שני, חייבת להיות כל הזמן נערנית. בדורות הראשונים, היו מקדשים עם כל מאן דהוא. שווה פרוטה, לא מספיק. עד שתקנו לנו, קדש בטבעת. אחד מהטעמים ששווה רבות המוסקים, למה בטבעת? שהיא מקיפה מכל הצדדים. היא אומרת לי שיש לך השם בשמיים, בבעל אחד, בכל הכיוונים.
הטבעת היא כמו חומה על האצבע. האישה היא כמו חומה של בעלה. אשתו שמרותו. אבל זה חייב להיות נאמנות מושלמת. אסור שיהיה תקלה. וזה מה שמענה את רוב בני העולם בכל מיני עינויים. תראו כמה מילים מדויקות. זה כוח הדמיון. מוליך שולל את האדם מחשבה למחשבה. עד שמביא אותו לידי הרהורים רעים מחשבות זרות. שמשם נמשכות כל העבירות שאדם עובר. או משם נמשכות כל המחלוקת והמריבות. הוא רב וחולק עם הזולת, עם אשתו, עם החברים, עם העולם. הכל מצד הדמיון. דמיון של גדלות. עם דמיון של גדלות, אני אבא אפסיות, מה פירוש? מי שלא מרקם הוא חייב מטעמה. וככה אנשים חיים. חיים ככה, לא יאומן כמה. הייתי בחור צעיר. אבא שלי עשה הילולה גדולה. מי כמה תלמידי חכמים. אני דמות חשובה שהוא הזמין. והוא לא הגיע. ואבא חיכה לו. אחרי איזה ימיים אבא פגש אותו. הוא אמר, למה לא הגעת? הוא אמר, אתה לא מתבייש? עשית אותי במודעה השני, אחרי חכם פלוני. אני אומר לכם, אני התביישתי בשבילו, הייתי בן 14, אני התביישתי בשבילו. אמרו לי, איפה הכבוד? מאז אבא שלי הפסיק לכתוב שמות במודעות. אני אומר לכם, אני התביישתי. הסתכלתי על אורך הזקן שלו, אמרתי לאבא שלי בתמימות, אמרתי, מה הוא מחביא בזקן הזה? מה הוא עושה כל היום? זה מבייש לדבר על זה בכלל, לחשוב על זה. זה ביזיון. הראשונים היו אומרים, אתמול יום כיפור קראנו זה. חטאי, לו יורחון במשך עיניי, אזי ברחו ורחקו מגבולי. אם אדם היה מקבל מתנה באמת גדולה, ממטיף לדרכיה, שפעם אחת, באמצע החיים, שיזכה לקבל מתנה אמיתית באמת, שיציירו לו ממטיף לדרכיה, באמת אבל, באמת, איך מסתכלים עליו למעלה. אתם לא יודעים מה זה מתנה הגדולה הזאת. אדם כזה, ביש מהצל שלו. אתם לא יודעים איזה דקויות מדקדקים שם. דקויות נורא נוראות. אם אבוא לדבר באיזה, איזה, אני גומר לכם את הלילה עכשיו, כמו 3 דקות אנחנו מגיעים ללולב של מחר. זה כבד, כבד מאוד הנושא הזה. לכן צריך כל אדם להוציא את עצמו מהמדמה, שכוח הבעמיות שנמצא בו. ומה עושים אחרי שיוצאים משם? ואיך יוצאים? לעלות אל השכל. מה זה השכל? היגיון האלוקי. תמיד, תמיד, כל דבר, זה מגיע את עצמו שיפוט שכלי גבוה. אבא היה אומר משפט, אבל אמרתי כבר 10 פעמים שאני חושב שלא הרבה זכו להבין לדבריו הקדושים. מכילה, כולל הרבה קרובים. נעתירו בעולם להבין אותו. יחיד הסגול להבין, ומי שיבין, מי שכבר הבין זכה להבין, מי שלא הבין לא הבין. לעלות אל השכל, מה זה השכל? זה היגיון האלוקי. היגיון האלוקי. זה משקל כבד מאוד. מה זה היגיון האלוקי? שהוא עצם עצמיות לאותו יתברך. כי באמת, כל הבריאה כולה זה רק לבוש לגבי האינסוף ברוך הוא. דבר גדול ודבר קטן לא נעשה מעצמו, אלא בהשגחת המעציל העליון. כי הכל זה אלוקות ואלוקות זה הכל. וזו השלמות שאדם צריך להגיע אליה. תמיד, תמיד, תמיד להרגיש אמיתת מציאותו יתברך, איך שמסבב אותו, מסבב את כל הבריאה כולה. ונמצא בתוך הבריאה שזה השכל האלוקי. עוד פעם, השכל האלוקי, היגיון האלוקי. לא לאפשר אף פעם לחלופת הרמונים להשליט על המערכת.
היום כל העולם מדבר בהרגשות. מרגשה ומרגיש, נראה לו ומרגיש. לא מתרגש, הכל סביב אותו שורש. הרבה תמיד אני מזכיר שמרן ביורות דעה, כפגים כתב, שהגדרה של טומאה מדאורייתא, עד שתרגיש בבשרה. זיווה דבר לך וכו', אז שתרגיש בבשרה. ואז נקרא נידה טמאה מדאורייתא. כמה נפקא מינות להלכה. אבל עד שלא הייתה הרגשה, עדיין חסר בה. שבהרגשה זה טומאה מדאורייתא. כל הרגשות האלו, הבנו איפה המקור שלהם. כך היה אומר. מתי ניצלים מזה? מתי יש אדם רגיל, לנהוג בשיפוט שכלי, נקי, טהור וגבוה. מאוד מאוד ענייני. מה גם שאתמול כבר הזכרנו, שלמעלה מדברים בשפה קצת אחרת. כאן רגילים לעטוף את העולם בהרבה הרבה צלופנים, ושם אין צלופנים. שם אין צלופנים. יש דיבור מאוד ענייני. בפרט אחרי שנפטרים עברו את היוד בית חודש הראשונים, ועברו את השלב, מי שכבר זכה ועבר את השלב של נער דינור, בא מזעת החיות, נמחק כל חיזוד על מעדן. כל זכר, כל שריד, כל משהו נמחק. נגמר. גם השבוע בגמרא שאלמלא תפילת הנפטרים על החיים וכו', ודאי שנתפעלים, אבל זה כבר מבט אחר. כל הרגשות שיש כאן, יש כאלו אחר ששם לא נזע אף אחד, אבל נפטר משומרים את הבגדים, אומרים אם מחר יבוא, אם זה... זה מבט אחר. יהיה תחיית המתים, אבל שיהיה תחיית המתים, הם יצאו אחרת כבר. הבגדים האלו זה יהיה לביזיון, לא, הם לא יצטרכו לזה. הם יצאו כבר לבושים מהקרקע בקוטנות אור. לא עור, קוטנות אור. זה ירה אילה. גמרא אומרת משל מהחיטה. חיטה, קוברים אותה ערומה. זה מגרגיר חיטה בלי שום מלבוש, והיא יוצאת לבושה בכמה שכבות עטופה. אתה בחומר האדם, אחרי שנפטר ונטמן, קורא את זה משהו אחר. ויצא מהעיר כסף הארץ. ויוצא כבר עם המלבושים אחרים. אבל זה כבר מבט אחר לגמרי. זה כבר אין שום שייכות לשום עניין בחומר. אתמול אמרתי את זה בעדינות, הרבה מאוד דברים שעושים כאן, לכבוד הנפטר, זה רק מדביקים על הנפטר. אין לו שום עניין בזה. כמו הסעודות, כל הגרפסים, כל ה... לא, אין להם שום עניין בזה. אין זה שום תועלת. עושים לחיים שיהיה להם מצב רוח. אבל לא, אותו דבר גם בזה, כל המבטים האלו זה דברים שונים לגמרי. עכשיו מדברים בשפה קצת שונה. ומי שפה חי רגיל להיות עמוס ברגשות ופגיעות, הוא לא יכול לשרוד שם. לעדין זה, הוא לא צריך להרחיב את הדיבור, אבל זה... גם לא פלא שאנשים כאלו אף פעם לא יצאו מהבועה. הם תמיד מסובכים עם עצמם ועם כל העולם מסביב. אחד חייב להיות מאוד ענייני וריאלי. וזה ניצחו האשכנזים. שהכניסו שכל טוב בעולם, מאוד ריאלים, ראש נקי בעניינים. יש להם את החסרונות שלהם. אבל מה שיש להם טוב הוא טוב. יש להם הרבה מה לתקן, הרבה מאוד מה לתקן, המון מה לתקן, הרבה מאוד מאוד, מאוד מאוד הרבה. אבל במה שיש להם טוב הוא טוב. וצריך לקחת את הטוב של כל אחד. וזו השלמות שאדם צריך להגיע אליהם. מה? שתמיד ירגיש את אמיתת מציאותו יתברך. איך שמסבב אותו. הוא מסבב את כל הבריאה כולה. ונמצא בתוך הבריאה. להרגיש את הקדוש ברוך הוא בתוך העצמות, בתוך העורקים, בתוך הגידים, בתוכנו, לפנינו, לצידנו, אחרינו, מעלינו.
כל הזמן, כל הזמן, כל הזמן. מסבב אותו, מסבב את הבריאה כולה. נמצא בתוך הבריאה. זה השכל האלוקי, זה ההיגיון האלוקי. כל פעם שתראו שכל אלוקי, הכוונה ההיגיון האלוקי. שאדם צריך לחשוב להגיע אליו, רק לחשוב ממנו יתברך. יתבטל ומבוטל אליו יתברך. אז כל החיים שלו, חיים אחרים לגמרי. כי מרגיש את השם יתברך בעצם. ממילא, הוא לא יכול ללכת רחוק. הוא אוחז במקומות קדושים. הוא חי בממד של אמונה מאוד גבוהה. הוא חי בממד של דביקות מאוד מאוד גבוהה. החיצוניות ממנו והלאה. הם רוב ככל העולם החיצוני מאוד. כשאני אומר העולם, אני לא מדבר על העולם הכללי, זה פשיטה. אני מדבר אחרת. אפילו בעולם התורה. רוב רובן זה חיצוני. השיקול המרכזי המניע על פעולה, זה מספיק מכובד או לא, מה יאמרו, מה יגידו, או שיקול שנכבודו והלאה. שטות גדולה. כי הוא חי רק אמו יתברך. זה כוח של אנשים שהם חיים 24 שעות רק עם השם. שיוויתי אדוני לנגדי תמיד. שיוויתי לשון השתוות כל הזמן. זה המקור והשורש של ירד שמיים שבנפש. ירד שמיים שבנפש זה בדיוק הנקודה. גם שהוא בחדר החדרים מרגיש את השם יתברך ולא כל הארץ כבודו. ידע מה הבחה שלך, מה באורה. משהו לא מסוגל לעשות לפני 3,000 איש, הוא לא מסוגל גם בחדר החדרים לעשות. כי אותו עין שמעלה שצפה ומביטה בין האלפים, גם צפה ומביטה בחדר החדרים. לא, שיגש לכל עניין, כי כך ציווני השם אלוהי. ושהיא ציווני על תפילין, ציווה אותי על עוד כמה מצוות. ובאותו מישור ומבט ניגש, בהרבה ענווה ובושה. בושה ממי? לא מהן הרואים. מאימתא דשכינתא דשריה תמן. מאימת השכינה ששורה שם. ועל זה אמר איש האלוקים, אור האורות, איש האשכולות, בשר הבעל שם טוב הקדוש, זכותי הגן עלינו, במקום שאדם חושב שם ממש הוא נמצא. מי שחושב כל הזמן על השם יתברך, אז ממילא הוא נמצא שם כל הזמן. השם נמצא איתו כל הזמן, כי הוא מחובר בפועל. זה מציאות אחת. אבל מי שלא חושב אף פעם, לא שהוא בבית כנסת הוא לא חושב. אתה מחובר בבית, אז מה אתה מצפה? אז מי הכי תאיסי שיבוא משהו? יש לך גם שהוא בבית נוח עם הגמרא, הוא חושב שיקולים של שטות. מה יחשבו, מה יגידו, מה אמרו, ושהוא יצליח בזה, וש... אם השיקולים הם חיצוניים, אז אדם נמצא בחוץ. אבל אם כל השיקול המרכזי שלך בלימוד תורה, לעשות נחת רוח להשם יתברך, לשמח את הקדוש ברוך הוא, לעשות נחת לפני השם יתברך, זכית, קנית עולמך. כל מילה של גמרא, קנית עולמך. כל מילה של תורה, אין מחיר לה. וזאת תכלית שאדם צריך להגיע בזה העולם, להרגיש את השכל האלוקי. מה זה השכל האלוקי? זה היגיון האלוקי. היגיון הטהור שיש בתוך הבריאה. בכל שלב יש הרבה הרבה היגיון. מי שמבין את הנקודה הזאת, הוא גם יהיה כל כך שקול ומדוד, אף פעם לא תהיה שום תנועה מיותרת. אנשים כאלו, ידיהם רב להם. הם עושים ומתקדמים ועושים חיל גדול. או שנמשך אחר המדמה, היינו, אם אדם אינו מבטל את עצמו עליו יתברך, אלא נמשך אחר הדמיון שלו. זה בחינת שרירות לב, שהוא הולך אחר המדמה שבלב, כי עיקר הבינה והשכל הוא בתוך הלב. כי לב מבין. ואמרו בגמרא הירושלמי, תורמות פרק ח', כל האיברים תלויים בלב. כי הלב עיקר האדם, אם לטוב אם לרע. כי מאמרם זה לבסנדרין כבב. הלב יודע אם לעקל, מתכוון לעקל קלות. אבו על הדת. הלב עיקר האדם. אתם זוכרים, אתמול הזכרנו את זה פסקת הרב כהנא פרק ד'
תספרו איתי. הלב רואה, אחד. הלב שומע, שתיים. הלב מדבר, שלוש. הלב יודע, ארבע. הלב עומד, חמש. הלב נופל, שש. הלב מהלך, שבע. הלב צועק, שמונה. הלב שמח, תשע. הלב מתנחם, עשר. כי הכל תלוי בלב. אם אדם נמשך אחר השכל האלוקי שבלב, אז נכלל לגמרי באינסוף ברוך הוא. ואז ליבו מגלה לו חוכמה עליונה, אמיתת מציאותו יתברך, ואין חקר לתבונתו וחוכמתו. למה? כי ליבו, תראו, איך ההגדרה של הראשונים, שרוצים להגדיר את רבותינו הראשונים, אנחנו מגדירים, שליבם רחב כאולם. היה להם כוח להכיל כל אחד. אחד מהסימנים של מנהיג משמיים, שיש לו כוח האכלה גדול. מנהיג מצומצם, זה אין לו כוח האכלה. גם המעט של המעט שיש לו, זה פרי הדמיון המאוס. כי הכל מעול בפניות ואינטרסים, והוא ריק מכל תוכן. אבל בדרך כלל זה אנשים במחילה גמורה, אני קצת מתבייש לומר את זה, אבל תורה ולימוד המצרכים באמת כתיב בה, אבל זה אנשים שמזלזלים בהם למעלה. מאוד. והשלום יש שלא הולך אחריהם. אשרי מי שליבו טהור, אשרי מי שליבו קדוש. פעם דרשתי את הפסיקתא הזה, אצל ידידי הרב סבתו בישיבה. ואז הוא אמר לי שהוא ראה מדרש ארבע, שמנה 50 לשונות על הלב. כאן בפסיקתא הביא 10 לשונות. זה מה שאמרתי אתמול. 50 כוחות בלב. ולהפך, אז אם אדם זכה לזכך את כוח המדמה, אז השכינה שורה בליבו. ההיגיון האלוקי בלב. הטהרה מנת חלקו. ממילא, ליבי רע חוכמה הרבה. מה הפשט? ליבי רע. הוא לא אמר מוחי. ליבי. כי הלב מבין. הלב יודע. הלב מרגיש. כל זה בלב. פוקח זה מה הדבר. מה אמרו לך בחוץ? העיקר? הלב. גם ההמון שאומר, ולא יודע מה אומר, אבל ככה אומר, העיקר הלב. כי באמת זה עיקר האדם. פה זה האבן בוחן. אם הוא כלי קודש להשגה עד מראה הנבואה ורוח הקודש, הוא תעתו הדמיון. אותו דבר. אני אתחבר איתכם לסגור פינה בשיעור של שלשום. בעניין של החלומות. אם הלב טהור, טהור באמת, אז גם החלום באמת. זה מבחינה של בחלום מדבר בו. אבל אם המדמה פגום, זה תעתו הדמיון של כולם. וזה נושא עדין מאוד. אז אם אדם זוכה ונכנע לגמרי באינסוף ברוך הוא, וליבו מגלה לו חוכמה עליונה מתת מציאותו יתברך, ואין חקר לתבונתו וחוכמתו, אז זו זכות גדולה. להפך, אם אדם נמשך אחר אדם שבלב, אז היצרו מתגבר עליו, ונעשה כלב האבן, שאינו מרגיש שום התעוררות לקדושה. זה נקרא לב יבש. רדום, רדום. תגיד לו ספורט. מסור נפש. תשמע, יש אנשים מוכנים להתאבד, לא להפסיד את הספורט שלהם בדיום. הם מבינים שבאו לעולם לעשות ספורט. ככה זה מתפרש להם. שהם חיים בעולם בשביל לעשות ספורט. תשמע, עוד לא קם מהשינה בבוקר, 3-4 בבוקר. התחיל לרוץ כמו איזה גדי. טייש. רץ, רץ, רץ. תשמע, בשבילו זה להבדיל כמו התפילין שלנו. טוב, אולי באמת.
צריך לעשות, יכול להיות שצריך, מזה תועלת, כן, יכול להיות מזה תועלת. מה זה המרכז שסביבו יסובב המעגל? חס ושלום. תגיד לו עכשיו שזה משחק, בראשון. תגיד לו פרנשה. מכירים את המילה הזאת פרנשה? לא. לא, נגמר, זה... אגיד העיקר הלב, צריך לוותר לתפילה, לכל, לא נורא, העיקר זה הפרנסה. אמר לא נורא, הוא הגיע בערב שבת הבית כנסת, כאילו עושה טובה. ביזיון גדול. עולה לו אותה בושה. נקרא לב אבן. תראה לו רק צלחת, תראה, אבי המבעית, אבי המתורה, אבי המאכילה. אתה זללן סופר. כל מה שלעדו, הכל יסתדר. כל מה שתגיש, כל מה שפעם זז, כל מה שפעם היה בו נפש, היה בו דם, הכל בסדר. אביר לעדו, מהר מאוד תחליף מגשים. אבל תגיד לו, יש איזה שיעור תורה, יש איזה תפילה, איזה עניין. תשמע, האישה מחכה. האישה שנתת את העימדי. אדם בראשון זרק אותה קורבן, עד היום סובלים כל היקום, ממשיך את הדרך. מסכן האישה הזאת כמה הדביקו עליה. עד שכבר יש לאדם איזה סיכוי לשמוע משהו שהוא יועיל לו, שיציל אותו מבאר שחת. שיעזור לו גם בעולם הזה, גם בעולם הבא, אפשר נדבק, צריכה אותו. מה אשתך צריכה אותך עכשיו חול המועד בשבע בבוקר, מה קוקו, מה יש לך לעשות? יודי שינה. הלוואי בתשע בבוקר תפתח את העיניים. מה יש לך, מה היא צריכה אותך בכלל, מה? מה היא צריכה? סתם קשקוש בלבוש. צריך יראת שמיים, וצריך זכות שאדם יהיה ראוי לשמוע דברי אלוקים חיים. ומי שלא ראוי, אז משמעי הכזה חולה, בלשונה מעטה, שמטרידים אותו, שהוא לא ראוי לשמוע דבר רכים חיים. ואדם כזה צריך לבכות בדמעות של איש לפני השם, למה הוא לא ראוי לשמוע דבר רכים חיים. ומי שראוי, יזכו אותו מהשמיים לשמוע דבר רכים חיים. מי שלא שומע, מכל מיני סיבות, כי הוא לא ראוי לשמוע. ואתה תראה סימן, גם שהוא כבר יתאמץ ויגיע, יש איך שתחילו לדבר דברים שנוגעים לתיקון שלו, מיד תראה נפילת אפיים. יש לך קפיץ כאן, יש כאן קפיץ, נסתר בעורף, בום! איך שתביא איזה בורקס לידו, מיד יתעורר, חוש הריח עובד, ינקה את זה צלחת, ואחר כך עוד פעם. אבל גם זו תועלת גדולה שאנשים האלו לא מגיעים, או שהם נרדמים, כי הועיל והם לא כלי, להכיל אלוקות, אז כל עוד שהם בפוקוס, גם ההערה של החכם היא נסתמת. איך שהם נרדמים או יוצאים מהשטח, נפתחים הרבה הרבה בצינור של החכם, הרבה הערות. ואני לא צריך לגושים אלא שאני אומר לכם. מי שרוצה למרשתו לבכות, יש כאן חבילת אישו. עושים, יש גם הגוונים סופר, כאילו לא... זה לא ימנע אותי מלהגיד את האמת כמו שהיא. אמרתי לכם בבוקר, גם אני אפסיד תמורת האמת שלי, 100,000 מהשיעורים שלי הפסיקו להגיע וישארו לי 20 איש, אני אשאר באותו קו, וכל 100,000 שילחו, אני מברך אותם להצלחה, ואחר הם יבואו 10 מיליון. לא מפחד. האמת יש אחת. שקר יש לו כל קשת הצבעים של טמבור פלוס. וזה מפתח. מי שמעכל את מה שאמרנו עכשיו, זה הבסיס לחיים בעולם הזה, וגם לעולם הבא. עכשיו אני מדבר איתכם לעולם הזה, לא לעולם הבא. זה הבסיס גם לחיים בריאים, למתכונת שחיים שמחים, לחיים רגועים, וחיים גם מאושרים. חיים עם ברכה, חיים שהם בהם פספוסים, חיים שיהיה צערה לא תופס מקום כלל ועיקר. אצל אנשים כאלו תמיד שבת תיכנס בנחת, תמיד למועד יהיה את המקום שלו, תמיד לתורה יהיה את המקום שלה. היא סדרה עדיפויות בחיים. גם שיהיה 100 מצבים לעשות, ויהיה כל הסיבות ללחץ בעולם, האנשים האלו יעשו ויצליחו. יש להם שיקול דעת נכון, יש ברכה בעמלם, יש להם סייעתא דשמיא.
אתם יודעים למה? אתם יודעים למה? כי הם נוהגים על פי ההיגיון האלוקי. מי זה ההיגיון האלוקי? זה השכינה. כי השכינה מפעילה אותם. אבל אלו שלא ביורו את המידע מי, אתם יודעים על פי מי הם נוהגים? בטנם אלוהים. יש להם אלוה, קוראו לו בטן. כל הולך על גחון, כל מרבה רגליים. הוא יצא בבית, בוא ניתן לכם ככה סתם, ניסיון לסטאז'. אני לא יודע אם יש דבר כזה. מונה על המקרר. שימו מונה כמה פעמים דלת של המקרר נפתחת ביום. תדקו 3,000, 4,000. לפני דקה וחצי פתחת אותו, מה השתנה שם? מה יש שם הזה? איזה כבשה, המליטה שם משהו? מה יש שם? לפני דקה פתחת אותו. הדלת שהכי נפתחת בבית, יותר משהיה שירותים אפילו. דלת הכי פופולרית בבית. תראו כמה פעמים זה נכנס, פותח, סוגר, מקרר מקפיא. כאילו מה התחדש שם? אם לא הכנסת, מה... אבל הבנתי מה הכל. זה נקרא לב אבן. אם הוא יראה צלחת, הוא יראה כסף או אישה. הדלקת אותו, לא. ואם זה אישה, היא תראה זה, לא. נפש הבהמית מנצחת, תן כל היום רק להסתובב. אבל כבר משהו יגע לתיקון, זה כיף גדול, חבל. צריך הרבה זכות להיות ראוי שדברי אלוקים חיים ייכנסו בליבו של אדם. כלומר שאדם יהיה כלי לקבל אותם, וליתר דיוק שהשכינה הקדושה תסכים להיכנס לאנשים כאלו לבית. ולא פלא. אנשים כאלו מגיעים לאיפה שמגיעים. לכן המעט שכבר זוכים גם במקום הזה, שכינה שורה עליהם. אחרי גם הטעם שלהם בחיים הוא אחרת. המבט שלהם בחיים הוא אחרת. חינוך הילדים שלהם הוא אחרת. אין להם שום צביעות, אנשים פשוטים מאוד. שכינה שורה עליהם, כל מעשים קודש להשם. הם מבוררים מאוד. הם מרגישים את השם יתברך בפועל. הם חיים את השכינה הקדושה. וככה מתעלים. אבל מי שמשך אחר תאוות הבהמיות, צריך להתגבר עליו. נעשה כלב האבן. אין לו מרגיש שום התעוררות לקדושה. יש התעוררות, אבל כל ההתעוררות היא מוסבת, היא מופנית. עקוב אחריי, אחרי התאווה. התעוררות חייבת להיות בנפש. בלי התעוררות, אדם לא בולעץ. אבל ההתעוררות היא מוסבת, הכוח המתעורר. הוא מוסב לנפש הבהמית, לאכילה, לשינה, לתאווה. תשמע, אדם הזה לישון 12 שעות, בגלה. זה טירוף, זה לא... טירוף פלוס שיבוש, מה? בגלה, לישון. מה זה, בהמה חיה רעה לו ישנה 12 שעות, מה קרה? לבריאות? מה פתאום? תביא כל הרופאים, אני עכשיו פותח איתם ויכוח, פולמוס עכשיו, מוכן ברבים, אני מוכן להתבזות. והם רושבים, הם יתבזו, לא אני אתבזה. נפתח אחד מול אחד. אני אדבר איתם ברפואה ויודיעו לי כל מילה שאני אומר. מה פתאום? צריך להיות בהמה גסה, חיה רעה לישון 10 שעות, 12 שעות, מה? זה שריטה עמוקה מדי. זה שריטה עמוקה, מסוכנת. אדם כזה, חליל אדם נפל לחולי ברמינן, בואו נתפל רפואה שלמה, אבל אדם בריא, קו הבריאות, לישון 10 שעות, זה לא כמו תינוק בין... בין 4, בין 5, שמעתי, בחור, צעיר, נער, 6 שעות, 7 שעות, 8 שעות, טיפסתי על הר גבוה, אישה אחרי לידה, 9 שעות, 10, 12, ככה, בלכתחילה, כאילו, לא פלא, אחר כך נופלים לכל הזימה שבעולם, אתם מבינים לבד. מי שהוא קדוש יותר, רחוק מהשינה יותר. ככל שאדם זך יותר, זקוק לפחות שינה. ככל שאדם בהמה גסה יותר, הוא צריך יותר שעות שינה. זה מדד בסיס. תראו חלב הארץ, פרק ב', חלק א', פרק ב', תראו פרק של השינה. שם שום מילה לא כתוב, אצלי לא מופיע בלקסיקון בספרים הקדושים. ספרים יש כתובת מקור, יש ספר עמוד דף, סעיף. לא מכיר את הספר הזה בספרים הקדושים. אם ספרים... בדרשה אני לא אומר הרבה מקורות, כי ככה הרבה הרגיל אותי, אבל בכתיבה, בלי נדר פותח, בלי סוף, לא...
שם יש מקורות לכל מילה. תדעו את זה. היום אמר נעלילה של רבי נחמן, זה רבי נחמן מפורש. ככל שדמזך יותר פחות, אז צריך 4-5 שעות שינה, 6 שעות, יאללה, 8 שעות, יאללה, הפרזנו על המידה. אבל ככה, רזבי גלי להרביץ, עד 10, עד 11 בבוקר לישון, מפסיד קריאת שמע בעונתם, מנודה לשמיים, רחה עולה מנשמות, זה לא מפריע. גם בלי קשר, עזבו כל העניינים רוחניים. מוליד עצבות, מוליד כבדות, מייבש את הלוחות הטבעית שבמוח, עושה שריטות בדיסק, שורש לי המון בעיות נפשיות. המון המון דברים, המון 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 דברים. ריבוי קיצה מסוכן וריבוי השינה, שתיהם מסוכנים. צריך להכיר טעם אותו, מספיק, ברכה, לשמוח במעט וזו. שנת השעה, שעתיים, יאללה, תרביץ, תפקד עכשיו, לך. היו מתפלים על אבא שלי, איך הוא היה נוהג? ככל שאתה מזח יותר, פשוט מאוד. מה שאתה משיג בשמונה שעות שינה, הוא מספיק לו בשעה. שעה, שעתיים, שלוש, חמש שעות, יאללה, מספיק, כמה אפשר. אבל ישנת חמש שעות, אחר כך 19 שעות, תן המוח כמו אוטוסטרדה. אני מסכים אתכם, לכו שנו שש שעות, לא חמש, תראו זה לארץ אני איתכם. אבל 18 שעות מוח מבריא כמו שמש. מוח בלי ניקור, בלי ניטור, בלי כלום. לך כעס לסוגיה, אחר כך 10 שעות ברצף, אל תנקר אפילו, תרביץ. כן, שווה. תורה מתוך עמל, מתוך הגיעה, תפילה מתוך דביקות. אדם מורכז יכול להרגיש בכל מה שקורה סביבו. אדם לא מורכז, אדם יראה בעיניים לא רואה כלום. אדם ערני מורכז, הוא כלי נפלא מאוד. אבל בגדול, לא צריך הרבה. כלומר, אני מסדר את העניינים בסיכום. כוח המתעורר שבנפש, הוא קיים תמיד. השאלה אם הוא מוסף לאלוקות, ואז יתעוררו אותי לכל דבר שבקדושה, ללמוד תורה ולתפילה ולצדקה וחסד ועזרה לזולת, והיום ערב שבת קודש, אז נסיעה בועלים חברו ועזרה לאישה יקרה, לא לחכות עד שהיא תהיה נועקת לעזרה וכמעט גוססת וצריכה להתאשפז, אלא מראש ליזום את העזרה וליזום, תדע שיש לה הריון ויש לה מצבים מסוים עדינים, וגם בלי הריון. יש לה כל מיני סיטואציות וכל מיני מצבים ביולוגיים, אל תחכה בכלל, אתה מרוב תיזום את זה ותניק את הספינה. אבא שלי לפני שהיה אלו עול ציבור, אולי דבר כזה עם שישי שלו יעזור בבית. אני זוכר עם שישי 10:30 בבוקר אבא. הוא היה מפלל בנץ, עושה פרשה, כמה לימודים. 10:30 הבא, היה כל יום שישי, מנקה כל ארונות נדבך. מה שאתם עושים בפסח, הוא היה כל יום שישי עושה כל ארונות נדבך. פנים חוץ, כל יום שישי, מביל. היה גם לך רטוב, לא כמו היום יש ספוק פלא, איזה ספוק פלא. היה לוקח אליפה, מטביל אותה, זה היה אמה, עושה אותה, מנקי אותה, אחר כך סופג את זה, מבריק את זה, מצחצח, צ'יק צ'ק. היה הרבה ארונות, הכל, כל יום שישי. הוא רואה מה מצא בבישולים, צריך לשים יד שם את היד בבישולים. לא, מפשיל שעוונים, חרוץ, זה מה לכם חרוץ. היה מוריד שקיות השפעה בקצב, מסחרר. מה שלא עושים מה שבשבוע היה מרביץ. היה ממש חרוץ מאוד, אני אומר את זה במלוא הרצינות. היה פעיל ברמה שאי אפשר לתאר את זה. היה הכל חפיף, הכל זמין. פעם אחת אני זוכר איזה כתם לפי, בקיר, לא שישי, בלי הרבה עניינים, תפס גלון צבע, צ'יק צ'ק, טק טק טק, כפי שעבודים, תריד דעת היצבות. אמרתי, אבא, אומר לי, מה הבעיה, מה יש בזה? עוד שבת. אבא, בשיא הפשטות, עד שאנשים מוקחים, יביאו, מהנדסים, דברים, כלום. לא ראית שום סימן. אנחנו ניגע בגלון צבע, חודשיים לא נגמור להוציא את הצבע מהפנים. או כלום, הכל חפיף, ככה זה. מה זה כן, בשיא הפשטות, בלי טובות של אף אחד, לא צריך טובות של אף אחד. אנשים שאמרו לי, חרוץ. בחיים לא זוכר שאמא שלי הייתה צריכה להגיע למצבים. הוא היה עצמו יוזם. היה אמא שלי, היה לה הריונות קשים, מסכנה בארונות. כל הריון היה מסירות נפש, היה הריון אחד שהיא הייתה מורתקת למיטה. אבא בא משיעור בליל שישי, מה העניינים, מה המצב, שבת, התלקל, דבר, עשה 12 בלילה, 12 וחצי, עד 4 וחצי גם הכל השבת. עשה סלטים, עשה דגים, עשה חמין, עשה הכל. כמה בבוקר ראת השבת מוכנה כמו אליהון נביא. איזה אליהון נביא? זה הרב יורם. חרוץ, בלי לדבר, כלום 4:30, לקח שקית בגדי מקווה, הלך מקווה, קלחת מקווה, תפילה, שיעור, קבלת קהל, רגיל. ניקר קצת לפני כן וזה, לא מספיק, מה? חפיף, לא עשי עניין מכלום.
אנחנו עשינו משהו קטן, מרגישים שבועיים, צריכים לקחת את זה טוב. לא בטח, זה חיים בבית אברה, גם טוב. אבל אתם יודעים היום איפה המקור של זה. איפה המקור? זה מה שאתם שומעים, זה לא... זה נקרא לב אבן, לא מרגיש כלום. הם מתעוררים פעם בחודש, יש איזה זמן מסוים, אז הם מתעוררים, זה בהמות, זה לא... מה נעשה אבל? אבל אם נגרע מהשמיים מזלה שזה הבעל שלה, יש שמה בזה גם. אם היה לה עירת שמיים, לא הייתה מגיעה למקום הזה. ואם יש לה עירת שמיים באמת, היא תגרום לו להיות מקום אחר. אם הקשר הוא רק סביב הגוף, אז אי אפשר להשתחרר מזה. אבל אם הקשר של זוג הוא בהיגיון, עם שכל, זה זוג מצליח. לכן אני יודעתי, וזה בסיס לבניין הבית, בניין בית חייב, לא צריך, לא אמרו חייב, כדי שיתקיים נכון, לבנות בקשר של שכל נקי וטהור. חייב, לא מומלץ, חייב, קשר שיבוא מתוך שכל נקי, כמו חברותה. אבל לא שתבין שאתה הפטיש והיא המסוורת, תיתן המכות בחברותה, ותעקוץ את המשפטים, לא. חברותה חביבה, בשכל, בהיגיון נקי ואלוקי, להבין דברי אלוקים חיים. כשנהייתי חתן צעיר, אני זוכר הבא עליו השלום סיפר לי כמה ספרים סיימים ממה שלי רק בשנה הראשונה. זה דרך של כל הצדיקים. לא מכיר אחד שזה לא היה ככה. לא צריך הרבה זמן, היא לא אמרו להיות אברך בכולל. וזה העוול הכי גדול לעשות לאישה, להדביק אותה להיות אברך. זה לא המקום שלה. אבל רבע שעה מתומצתת, מתוקה, עם הרבה אור, עם הרבה פרגון, עם הרבה רחמים, עם אהבת אמת, עם מבט רחום, אבל לרוץ כל יום שורה אחרי שורה, קטע אחרי קטע, עם התבוננות. מכרה שכלית, להבין ביחד מהלך. כל יום, כל יום, כל יום, כל יום. זה זוג מצליח. זה זוג שיבנה תובנות יפות, זה זוג שיבנה בית נאמן, זה זוג שהאהבה שלו תהיה אהבת אמת, זה זוג שלאט לאט הגיע למצב שהם ירגישו אחד את השני גם ממיליון קילומטר מרחק. הם יחושו אחד את השני. זה זוג שיכול לבנות בית בלי שרח של ויכוח, בלי שום טעות. זה נקרא שניים שאין אחד. אין אוטומט. אוטומט לא עובד. גיר אוטומט לא קיים, רק על ההגה קיים. בהנהגת החיים אני גיר אוטומט. כל הספר לא צריך להתאפס, מזוג יש, אפילו קמצוס של שכל זה גם טוב. הוא צריך הרבה איי-קיו, חושה רניקיות, פסילת ישרים פרק י' א'. רמח"ל. אני למדתי את הפרק הזה עם רעייתי שתחיה, בין אבא סין החתונה בטלפון. אמרו לי זה לא מקובל, אמרתי בסדר, עשי לי זה כן מקובל, לא שאלתי אף אחד. זה היה נפלא מאוד, כל יום עלינו קביעות, 10 דקות בטלפון. מצוין, פלמות. מתוק מדבר שרמח"ל מיישר את המוח, מיישר את הנפש. אחת הדמויות היפות ביותר של עם ישראל בעולם. הצלחה, עשייה טובה. מזל טוב. אחת הדמויות הוד העצומות של עם ישראל ביקום, זה הרמח"ל. נפלמות. בדור האחרון יש מתנה, התורה של אבא. אני מדבר יפה, מתוק כל כך. היום יש מסילות אל הנפש. לחיות אותו, ללמוד אותו. מסודר, כן, זה מאוד מסודר את הראש. קחות בצורי אורמה על הסדר. אבל להבין מה הוא מדבר, לא סתם קשקש. אפיל את המוח קצת, נגרד את האבק. להבין מה מתכוון החכם המחבר שכתב. לא צריך לשייך כל דבר אליי הולך, לא, זה בכלל לא צריך להיות ככה. להבין את העומק. אדם מבין לבד. אדם נחיתי כל מילה, מיד מקשר רגע, אבל אני לא כזה, אבל כן כזה. הוא מיד מתחיל להסדיק את עצמו. זה גן ילדים. זה עוד לא עבר את הגן. הוא בן 40 ועוד בגן. צריך להכיר, להבין את הדברים, אחר כך להלביש אותם במקום הנכון. ואז אין פגיעות. אנשים כאלו מגיעים להכרה נכונה, ולומדים נכון, והם שמחים.
הם גם לאט לאט יתאמו טעם של מתיקות. מתוק קור וטוב לעיניים. פתחו שתי חנויות. חנות של כל סוגי הסחוג, ולידה כל סוגי הסוכריות. איפה כאן זה יותר אנשים? בכל שאלה. פחות שהסחוג מדי פעם כנסו כמה תימנים, או גם אתיופים, גם חמודים, גם אוהבים חריף, או המרוקאים של, לא כולם, כמה מהרי אטלס, כמו אילוז, כאילו שיד רמב״ם, אילו שעד שלא יצא עשן מאוזניים לו, סודניה וכמה כאלו, לא יצאו דחובה. או בעולם לא. פחות שהסוכריות, הכל יזוז, הכל ילך. עכשיו נוציא עכשיו לשולחן, מהצלחות של סחוג. אפילו יקום מייסגים של מציאות וקרקרים, נשנושים וניגוב, או צלחות של סוכריות. כל נגיעה אחת בסחוג היא כנגדה מהנגיעות בסוכריות. למה? ככה אוהבים אותו, כאן מה לעשות. מתוק בא מהשכל. שכל זה אור אלוקי. אז עוד פעם, אם האדם זכה לזכך את נפשו, אז גם ההיגיון האלוקי שבו, וכל ההתעוררות היא מוסבת לקדושה, היא מוסבת לעבודת השם, גם שיגיע זמן מיוחד, זה לא בגלל שום כמעט נקודה של חומר, אלא בגלל נקודה פנימית של אהבת אמת. אבל זוג יכול להיות נשוי 15-16 שנים, 20 שנה. ומעולם לא היה הכרה שכלית ביניהם. פה ושם זה משהו, לא, בטל ברוף. אז במחילה, לא נבנה קשר. קשר מהותי זה רק עומק. בלי עומק אין כלום. הם חיים ביחד כמו... לא נעים להביא דוגמאות. אבל גם זה לא גיר רחב מאוד. רק למהלכי שתיים. אף פעם הם לא נושמים אחד את השני. זוג אמיתי, צריכים להרגיש אחד את השני גם מרחק מזרח מערב. לחוש אחד את השני, על הבשר. לנשום אחד את השני. לאישה שמחה אין מחיר. אין מחיר. כל החולאים, כמעט, אני נותן 96% מהחולאים, השורש שלהם חוסר הבנה בנפש. אם אדם יבין בנקודות שאני מדבר, הוא הולך למקום אחר לגמרי. וזה היכרות בסיסית שחייב להגיע אליה. בוא נמשיך הלאה. מאוחר כבר. טוב, בוא ננסה לפחות לגמור עוד אחת. לא, זה הרבה. אפשר מפה לשנה רבה, אם אני מדבר איתכם רצוף מפה, רוצה שבת, אני גומר. מתאים לכם? התחלנו? יאללה. נתקרקמו פניכם. כי יצא אל הקדש ברוך הוא שוב רק הלב. אז עכשיו שאני אומר הלב, מה אתם מבינים? מה זה הלב? ההיגיון האלוקי. אוקיי? ההיגיון האלוקי שזה השכל הנקי והטהור. אנשים כאלו גם כמעט תראה שלא נפגעים. לא כמעט לא מרגישים כי אין הזמן להיפגע. אם כבר נפגעים זה דבר יותר מדי כבד. המוחין דגדלות שולט שם. אז כל המבט על החיים הוא שונה לגמרי. השתבח שמולד. אז עוד פעם. אם אדם זוכה להימשך אחר השכל האלוקי שבלב, ההיגיון האלוקי הזה נכלל לגמרי באינסוף ברוך הוא, אז הוא מתחבר עם השכינה לגמרי. בואי הוא מחובר עם השכינה, זה נהיה מציאות אחת, חפצה אחת, יחידה אחת, זה דבר אחד. תראו, הכוס והידית הם שתי דברים. אחד. למה? מחוברים, לא ככה. מחוברים על שכינה, זה מציאות אחת.
איזה יופי. נכלל לגמרי באינסוף ברוך הוא, ואז ממלא ליבו. מי זה ליבו עכשיו? זה השכינה שבליבו. מגלה לו חוכמה עליונה. זה נקרא טעם, עולם הבא בעולם הזה. טעם גן עדן בכל רגע בעולם הזה. לפעמים יש לאדם זכות, הוא איתם טעם גן עדן, על סטנדר ישן וגמרה פתוחה, הוא איתם שם טעם גן עדן. שמעת? אפשר לזכות, לטעום טעם גן עדן, על סטנדר ישן באנטיקה עם כיסא מקרטיה, בלי מזגן ובלי מעברר, ואיתם טעם גן עדן בעולם הזה. וזה יותר מכל גן עדן שבעולם. לא צריך להגיע עד פטירה ו-30 ו-7 ו-12 בשביל גן עדן. אפשר לחיות כאן, בעולם הזה, בתוך גן עדן. ליבי ראה חוכמה הרבה. ליבי אמר, כל הלשונות על מה זה? זה השגה האלוקית שמימית שמראה נבואה ממש. או שלב לפני, במראות ברוח הקודש, על ראייה ממש. ליבו מגלה לו חוכמה עליונה, אמיתת מציאותו יתברך, ונחקר לתבונותו וחוכמתו. מה זה נחקר? אין גבול. איפה שנפתח, מה אלה מתגבר ומפה עד אסף. ולהפך, אם אדם נמשך אחר המדם שבלב, אחר יצרו, יצרו מתגבר עליו, אחר התאוות, כל כוח המתעורר שבליבו מוסב על תאווה גשמית, אכילה, שתייה, שינה, כסף, אישה, ועלה, שינה, נעשה כלב האבן, לגבי כל דבר אלוקי. שאינו מרגיש הוא מתעוררות לקדושה, נקרא קו תפוס. למה קו תפוס? כי כל הקו מוסף, כל הקו של התעוררות מוסף רק התעוררות אחר החומר. ואין בו יראת שמיים. מה זה אומר יראת שמיים? יראת שמיים זה לא כיפה שחורה והצבע שלה והאורך הזקן והציציות והאורך שלהם. יראת שמיים כפשוטו, יראה מה יושב בשמיים. חפולה. אמר לי ידיד נפש, תמיד חכם. אולי לא תבין, אבל לא נורא, מותר לו להאמין. היום אני שם עליו אולי 67, נראה לי. תמיד חכם עצום. אולי נגיד 70. תמיד חכם עצום. באמת, תמיד חכם עצום. ידע רב לו. לא, נראה פה עוד יוסף. עשה שבת אצל אבא שלו. נעשו שבת כל האחים, עם כמה אחים, בלי עין הרע. כולם זכו שתי שולחנות, גם תורה, גם עושר, אין פה עוד יוסף. ארבעה, חמישה, שישה אחים, כולם סבים כבר, אבל האחים עצמם עשו אצל אבא שלהם. גם כבר נפטרו, אבל אז היו חיים. אבא שלו הוא בן 90, צלול מאוד, ערני. כולם תמידי חכמים, ארבעה, חמישה, שישה בנים, כולם תמידי חכמים. מיוחדים. כולם מבוגרים, בעלי דעה, וגם פרדיסף מבורכים. מאוד. הוא ידיד נפש, ממש ידיד נפש, הוא סיפר לי ככה. הוא רגיל לקום מאוד מוקדם. אחד בלילה הוא כבר מתחיל את הסדרים שלו, הוא יודע שמשך המתרות, אחד, שתיים בלילה הוא כבר לסוגיות שלו, עד התפילה, משהו בטוח, 3-4 שעות הוא הכיל את עצמו, שעס פוסקים, שולחן ערוך, צולל פנימה, קצת פנימיות, שמח. אז הוא רגיל קם, תמימות, גם אצל אבא שלו, ישן שעתיים שלוש, קם, משולחן שבת, עם הספרים שלו, שמח. אבא שלו גם 92 ו3, שלוש היה על הרגליים. הוא כבר היה לפני כן, אבא שלו, הצטרף ללימוד, כל אחד בלימודים שלו. אבא שלו אמר לו, תאיר את אחיך הפלוני. רק הוא קודם עכשיו 3, גם נלך לנס, עוד 5, עוד 2. אז אבל אני אלך. קרה לו פעם אחת. תוך שנה, אמרתי, אחרי שבוע, אחרי זה. אז הוא בא עוד כמה דקות. אבא שלי יצא מהחדר, אמר, מעדולה, זה אין לו אלוקים. זה אח הגדול שהיה לומד, נזדעזע, אמר, מה זה כזה חריף? אמרתי לכם שלא תבינו. מי שחי שם הוא לא יכול לדבר אחרת. מי שטעם, טעם שנראה, זה יראה. נכון שלא הבנתם?
מהמבט כזה אפתי, בטח שלא הבנתי. זה מזעזע, אבל הם חיו ככה. זה לא לפני 1,000 שנה, זה אנשים היום, שעוד היום חיים בינינו. שיש עירת שמיים, זה עירת שמיים, זה נקרא עירת שמיים. גם בחדר החדרים הוא לא יעשה שם טעות. למה לא יעשה טעות? כן מחר לא טעות. כי יצא אל הקדש ברוך הוא חשוב רק אלת, כי מאמר הזל סדן ריקוביו, קדש ברוך הוא לי בבית, חמן עלי בבית, אדוני יראה ללבב, כך כתוב אצל שמואל, נכון? שמואל תזיין, שמואל אלף תזיין, אדוני יראה ללבב. כי הלב משיג עד אין סוף, יש בכוח הלב להשיג עד אין סוף ברוך הוא, השתבח שמו, אבל המדע מעלי הוא מסתיר את אין סוף ברוך הוא. שמשם נמשך היצר הרע, שמכניס באדם עקמומיות. איי, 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 עקמומיות בלב וספקות, זה הסימן שלו. שואל, הולך וחוזר, כמו פינפון, הולך. בוא, אבל אם לא בדיוק ככה, ואם ככה, ולמה ככה, ואולי ככה, ואם ככה, יאללה, לך, מה אתה? קיבל את התשובה, עשה, שמשיך, שחרר. כל הזמן ספקות. זה גיהנום בעולם הזה. אלו זכו, שיש להם גיהנום בתוך החיים שלנו כאן. כמו כאלו שזכו שיש להם גן עדן כאן על הסטנדר, עם הגמרא יש להם גן עדן אמיתי, יש כאלו שיש להם גיהנום כאן. הם לא, לא יודע אם זה במקום הגיהנום של שם, אולי כן, אבל הם חיים כאן בתוך גיהנום. איך קוראים לגיהנום הזה? ספק. אפשר להתלבט. מותר להתלבט? צריך להתלבט. עכשיו רוצים לקנות דירה. נקנה את הדירה הזו או לא? התלבטות. התלבטות מהותית, זה צעד חשוב בחיים. אדם צריך בית. בוא נבדוק. טכנית. מסוגלים לעמוד בתשלומים, בהחזרים, במשכנתה, בככה, בככה. גבוה, זה נמוך, זה בסדר. ככה, תבדוק. נקרא לבחון. החלטנו שכן. זהו. מפה נחתם הגולל. מזל טוב, סגרנו עסקה. לך בלב שלם. פונה אליי לפני שבועיים, שלוש. החתן. אני צריך מחר לחתן אותו. הרבה לא בטוח שזה נכון. אני רוצה לבטל הכל. לבטל? זה נורמלי. אחר אבל. עד שפיניתי ערב. לא, לא בטוח, נראה לי ככה. מצאת עילה, יש לך על מה? לא, היא לא פרגנה, היא לא זה, היה מהבול משוגע אחד, חמור אחד. אבל תבינו, אנשים נמצאים שם. כל כך נמוכים. הגוף ענק, אבל השכל זה קטן, קטן, קטן. הלב בכלל נעלם, אין לב בכלל, יש רק לא חומר גלם משהו ככה, זה נקרא לב מלאכותי, זה לא כלום. כן, שום התפתחות שכלית, כלום. התפתחות שכלית יבשה, ריק. בו רקן, בו מים, מים, ובו נחשים, הקרבים יש בו, זה נחשים, זה תאוות. יש בו רק תאוות, רק נפש בהמית יש בו. הוא יבש מכל סרצוח של אלוקות. יבש. גם שהוא יכול ללמוד גמרא וללמוד מסכתות שלמות, המניע לפעולה שלו, שירו שהוא שקדן, שיחשבו שהוא לומד, שיהיה לו ככה, שיהיה לו שם טוב, שיהיה לו מעמד. שיקולים של שטות. כל החיצוני. תחשוב מתי למדת בשביל לעשות שעשועים נחת לפני אבא שבשמיים. אתה יודע מה זה יראה בעל שמו עומד כנגדו? מה זה שכינה כנגדו? אני אקרא לכם כמה שורות. תראו איך רבותינו הסתכלו על בחור ישיבה פשוט שיושב ללמוד גמרא. תראו איך הסתכלו עליו. אני לא מאמין שמי שיבין את זה לא יתפוס את הגמרא ויתחתן איתה חתונה של העולם. תשמעו,
אשריך נער ישראל, אשר חלקך. את התורה, אור השם ללמוד זכית. להיות בן שעשועו, זה כמו בן יחיד. בן רחומו, עלית. מלאכי העליון יקנאוך, אף יקירוך. שרפי אל. זה מלאכים עוד יותר גבוהים. שרפים עומדים ממעלו. יתמהו, יתפלו איך אפשר להגיע כאל המדרגות. ואותכם יכבדו. השמיים וצבאם, הארץ ומלואה, עליך ישמחו, לפניך יקנעו. וזה לזה שואלים, מי הוא הנער אשר עמודי אש, קודש, מפיו מתבהרים? ואדון עולמים רם על כל רמים, בפני המון צבאיו, וריבבות קדושיו בו מתפאר ואיתו שמח. השם שמח בך, אתה תופס דף גמרא, אתה מתחיל לנגן אותו בפשטות, גם ראשך הקרש, לא נורא. גם הקרש הזה בסוף יסדק, ייפתח. אם יצא בסוף מים מהשיש, מה, ממך לא יצא, מה? אתה פחות מרבה עקיבא, בראשית דרכו. אפילו אלף בית לידה בסוף, עבר כל המדרגות, מה? השם שמח בך, גם אתה נער ישראל, תגיל, ותשמח בגודל אושריך, ורבת הצלחתך זו. מי הוא האיש שזכה להיות מרואה פני המלך, ולהגיל ולא ישמח? מי הזוכר שהמלך, מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא, ילחש לו מצפוניו, ילמד לו את תורתו וסודותיו, ולא יחשב לו קלות ראש ועבוד אם לא ישמח? נו, מה אתם אומרים? תראו איזה משפטים יש כאן. תראו איזה משפטים יש כאן. אבל מה נעשה? אם נשאר מחירי החומר, זה חומר. יש מחיר לחומר. כי אצל הקדוש ברוך הוא חשוב רק הלב. בין הליבה ובהלב מבין. קוראים את זה כל יום הספרדים. הכל פתח, אליהו, בתקליט. הוא מרחב בעל פה, ילדים של מילן כתובו. עוד אחת לא מבינים, כלום, כלום לא. מה לא, כלום לא יודעים, על מה הם מבינים. בין הליבה והלב מבין. הקדוש ברוך הוא דיבר בעין, אדון העיר אל הלבב, כי הלב משיג עד אינסוף. התכונה, הכוח, היכולת של הלב, גם השמיים לא הגבול. אבל המדמה מעלים ומסתיר את האינסוף ברוך הוא. אתה רואה, השמש כזו ענקית. השמש גדולה מכדור הארץ, כתב הרמב"ם כ-170 פעמים. עשה 168 שהביא תניא, כפול 5 מיליון קילומטר מרובע, זה גודל השמש. עם כל זה, אתה יכול למצוא לחת להסתיר את השמש. איך זה? מה הגודל של הצלחת עד השמש? נראה כמו צלחת ברקיה. זה, המדע ממעלי ומסתיר את האינסוף ברוך הוא. שמשל נשך יצא הרע, שמכניס בעד המקמומיות בלב וספקות, עד שנעשה ליבו לב האבן, כמחתי אותו, וכל חטא, אותם וסותם את הלב. ואין הוא מרגיש שום מלוקות, וואלו, כי הלב נעשה מאובן אבן, כאבן הזה שאין לו שום הרגשה. כשיוצא משרירות הלב, ושבר ליבו האבן, זה בחינת שמיר, שהאדון נכנע האבן אליהם בבית המקדש, ברוכים הבאים, אליהם תולעת שמיר. תולעת הזאת מאוד מיוחדת. אסור בבית המקדש לקחת ברזל על המזבח. אסור שיגע ברזל. חלילה עם סכין. אפילו נגח לגירת סכין, כבר פסולה האבן הזאת. ואיך תחליק את האבן? תשייף אותה בלי ברזל. איך תחתוך את הסלע הזה ענק, כבד? מה עושים? היה תולעת שמיר. תולעת מאוד מעניינת, קטנה מאוד. היא עוברת, תולעת אותו הולכת, מוצאים, למשל יש כאן איזה סלע ענק, 100 מטר אורך. מוצאים לחתוך אותו לקוביות. סלע, הר. לוקחים את התולעת הזאת, מוליכים אותה לאט לאט, על הפס שהם רוצים לחתוך. היא מפרישה רוק מהפה שלה, רוק קטן, טיפה, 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 צריך סוח קהל, שסימן.
תעביר אותה מהצד השני, תצא מהצד השני של הסלע, פתאום בום, כמו חתך לייזר עד למטה, בקע לשתיים. ברעיון כל אחד יכול לקחת את התולעת באצבע שלו, למלול אותה, ככה למרוח אותה כמו כלום. אבל המחיר שלה כבד. יש לו כוח עצום, איפה הכוח שלה? בפה שלה. מפרשה הרוק, והרוק הזה בוקע. עם ישראל, כבשה בת 70 זאבים. כמה מיליארדי גויים מסביבנו? צמאים לדמנו, היה לא תהיה חס ושלום. אבל מה הקדוש ברוך הוא עושה? אה? כוח שלנו בפה שלנו. איפה הכוח שלנו? אה? בפה. ומה זו כוחה בפיה? תפילה. תפילה, השתפכות הנפש. השתפכות הנפש. כמו שאמרו זל, בסוטה ממחית מראה להם שמרים בחוץ. ונבקעות מעלן. שמיר היא תולעת. שאני ידעי חותכין את אבני המקדש. ואמרו חכמנו הקדושי, במדרש תני פרש הקף בית סימן כאף, מה התולעת הזו אלא אין לה אלא פיה? כך ישראל אין לה אלא תפילת הפה, כי היצא לחתוך את לב האבן. יש לנו לב כמו אבן, לב יבש, סלע, פעבונות, מה נעשה? נחתוך אותו איך על ידי התפילה. כי ידי שמדברים עליו יתברך, ומבקשים ומתחננים לבירו וזיכוך עמו יחיד. על ידי זה נמשך אחר השכל, שאורו יתברך ואינו הולך אחר תאוות המדומיות. בוא הולך אחר השכל, שאור האלוקי. כל זמן שלא הוציא שכלו אל הפועל, הממשל לא ישתמש בשכלו עדיין. אצל השכל בכוח, אף על פי שכבר שבר המדמה. נתקומם תכונת שכלו, כי כשזה קם זה נופל. ראשי רשי אמר שם, הוא לא מיימץ. אומר רשי, אצל יעקב שם, אבל ישבו בגדולה. כשזה קם זה נופל. הוא אומר, חזקאל הנביא, חזקאל כבב, אם מלא החרבה, לא נתמע לעצור, לחורבנה של ירושלים. אבל השכל עדיין בכוח. היינו כל אחד ואחד, יש לו חלק בשכל אלוקי. השכל האלוקי הוא הנשמה. הנשמה שבאדם, מהשמה החלק אלוקה ממעל, אלא זה, לעומת זה, יש כוח הבעמיות, שזה כוח המדמה שמעלים ומסתיר את המיטת מציאותו יתברך. מגביר את לב האבן, וכן ידי שמיר, שהיא התולעת, שזה כוח התפילה, שוברים את לב האבן, זו התפילה. אתה מתפלל, מבקש ממנו יתברך, מתחנן לפניו יתברך כל רגע, שיעזור לו להזדקך בכוח הבעמיות, שכוח המדמה, ירגיש את המיטת מציאותו יתברך, שזה מוציא את השכל מהכוח אל הפועל. כי כל זמן שלא משתמש עם השכל, צריך בכוח המדמה. ואחר כך שחוקר בשכל הוא משתמש בו, שמחדיר בעצמו תמיד, תמיד, תמיד את המיטת מציאותו יתברך. חוקר בכל דבר אחר המיטתו יתברך. זה השכל בפועל. אני שמוציא שכלו שמשיג באלוקות יתברך מן הכוח אל הפועל. זה בחינת נויפי צופים, בחינת נופתי תופנה שפתותי, עכשיו יוצאים מתיקו, צריך לו, כוח לפועל, וזה שפתותייך, עושים כוח לפועל בחינת הדיבור. טוב, השאר זה שיעור הבא. שיעור הבא בלי נדר, אולי זה יהיה השיעור שלפני התפילה, כמחר אני בכל רינה מהישיבה בבוקר, אז מוצא שבת זה הלימוד, 10:30, אז נראה ביום יום שלפני שחרית בלי נדר, נמשיך קפה ואז נמשיך גם את חובת התלמידים, אבל קודם כל נגמור את זה בלי נדר, ואז נעשה חובת התלמידים. טוב, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, רק מסקנות קצרות. צריך? לא צריך, לא. יש לכם את הכל בראש. ולומי לא מיימץ, מהסוף להתחלה. לא ישבו בגדולה שזה קם זה נופל. או שהמנדט ניתן לנפש האלוקית, וזה היגיון האלוקי, שכל טהור, שזה נגעת הנשמה.
או נפש בהמית. זה הגוף. זה מביא לידי התעוררות. כוח המתעורר שבנפש הוא קיים תמיד. השאלה לאיפה הוא מוביל. אם אדם צריך לזכח את נפש הבהמית, ככה מדע משהו יצר, אז ההתעוררות כולה לקודש, לאלוקות. אם לא, ההתעוררות מוסבת לחומר. כל הלך הרגחון מרבה רגליים. תמיד חי בין הרגליים, מובן מאוד. הרגחון זה הבטן, והכסף. עכשיו מוכן לרדת עד האדמה בשביל הכסף. תאוות של 70 אומות. נשים כספים אכילה. אבל אם אדם זכה לזכח עצמו, כל המבט הוא אחרת. הסימן התורה התעוררות הלב. אם ליבו של אדם התעורר לקודש, לעבודת השם, ללימוד תורה ותפילה ודבקות מיראת שמיים, נמשך אל הקודש, זו זכות גדולה. נקרא יראת שמיים. אבל אם הלך אחר החומר והתאוות, ממילא, תחשב, אדם מנצח. ככל שאדם ירגיל את עצמו להנהגה שכלית וריאלית, שבאה משלטון הנשמה, ולא שלטון הגוף, להשליט את הנשמה על הגוף, את הצורה על החומר, ולא החומר על הצורה, הצורה על החומר, האלוקות על הגשמיות, אדם יזכה להיות טהור יותר, זך יותר, מבין יותר. לב מבין. כי הלב זה עיקר. בלב יש כוח התלבשות של אור אינסוף ברוך הוא שמתלבש בלב. ואם זכה אדם לזכך את עצמו כראוי, ליבי ראה חוכמה ואמר הרבה. הלב משיג עד אינסוף. כי הכוח שלו הוא בלתי מוגבל. אבל אם אדם ננעל בתוך קוביה של חומר ותאוות, אז הלב סתום מכל מבואה אלוקית. הוא מרגיש, אבל רק חומר. אין לו שום מרגש באלוקות כלל בעיקר. לכן מה העבודה שלנו? לזכך ולקדש את עצמנו. יותר ויותר ויותר. עכשיו בשיעורים הבאים, בלי נדר, אנחנו נמשיך. נשתדל שזה יהיה מוסרת מוקלט, אבל אנחנו נמשיך מהנקודה הזאת. בלי נדר בבקרים, לפני התפילה ב-5 עד 4 ל-6. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.